בכלל לא דיברנו על באר שבע ועל היופי של קמפיין בקומפורט ליג. אפילו שהיא הודחה ביום חמישי האחרון, היא עשתה את זה בקלאס עם ניצחון של 4-0 על אוסטריה וינה. שאלתם אותי כמה היא הרוויחה? אז הנה חישוב זריז של המענקים בליגה השלישית לקבוצות באירופה. רק מעצם הכניסה לשלב הבתים, 2.94 מיליון יורו. ניצחון, 4 תיקו והפסד אחד. כל אלה ביחד מענקים לה קצת יותר מ-1.16 מיליון. כמעט שכחתי, גם הרוויחה איזה 300 אלף יורו על המוקדמות, ככה בקטנה. רק איזה 28,420 מנות מהמקסיקנית. בקיצור, 4.4 מיליון יורו. בערך 16 מיליון שקלים. זה כמו לספות בלוטו. אבל, באר שבע, שלא יעלה לכם לראש. היום משחק מול בני ריינה, ותראו מה קרה לחיפה כשהיא הייתה באופוריה אירופאית. עכשיו חוזרים להתרכז בליגה.